הסמארטפונים כבר מזמן הפכו לפריט חובה, אבל המחירים שלהם עדיין בשמיים. מה שרבים לא יודעים הוא שאפשר לחסוך אלפי שקלים במחיר הטלפון אם תקנו אותו מחברה פרטית ואחר כך תחתמו על חוזה עם חברת הסלולר. איך זה עובד? עמליה דואק מביאה את המדריך. קרוב למחצית מהישראלים כבר מחזיקים בטלפונים חכמים, סמארטפונים, והתענוג הזה עולה לנו כסף והרבה. אבל מתברר שאם לא תמהרו לרכוש את המכשיר דרך חברת הסלולר שלכם, תוכלו לחסוך אלפי שקלים. תקנות שהוציא משרד התקשורת בשנת 2009 קובעות שכל אחד מאיתנו יכול להגיע לחברה סלולרית עם מכשיר שהוא קנה, במקום אחר. החברה מחויבת לתת לנו את אותם תנאים שהיינו מקבלים אם היינו קונים את המכשיר אצלה. אז מה זה אומר מבחינת הכיס שלנו? שימו לב, ניקח כדוגמה את הדגם הפופולרי החדש ביותר כרגע, אייפון 4S. בחנויות פרטיות כמו דוקטור פון וקינג פון תוכלו למצוא אותו בקצת יותר מ-3,500 שקלים. ברשתות הסלולר המחיר קופץ ליותר מ-4,500 שקלים בממוצע, הפרש של כ-1,000 שקלים. אבל ההחזר שנקבל בכל חודש מחברת הסלולר, בין אם קנינו את המכשיר ממנה או באופן עצמאי, יהיה זהה. אפילו המוקדנים מודים שזו עסקה משתלמת בהרבה. מה את ממליצה, לקנות אצלכם או לקנות בחוץ? אני איתך כנה. אולי יותר כדאי לך לעשות את זה חיצוני. אם את מקבלת את זה יותר זול בחוץ, אז כדאי לך. איך זה עובד בשטח? פשוט מאוד. ניקח לדוגמה חבילה בסיסית של אייפון 4S הקיימת באחת מרשתות הסלולר. על פי התוכנית, אם תדברו יותר מ-250 דקות, תקבלו זיכוי של 80 שקלים בחודש על המכשיר. אנחנו שקנינו את המכשיר באופן פרטי במחיר נמוך בהרבה, נקבל את אותה הטבה, כך שבזמן שלקוחות שקנו את המכשיר בחברה ישלמו עליו 50 שקלים בחודש, אנחנו נשלם בערך שליש מזה, חיסכון של קרוב ל-400 שקלים בשנה. והאייפון ממש לא לבד. סמסונג גלקסי S2 לדוגמה יעלה לכם בחנויות הפרטיות 2,770 שקלים בממוצע. לחברות הסלולר המחיר מזנק ל-4,800 שקלים בממוצע, יותר מ-2,000 שקלים הפרש. אז למה רבים בכל זאת קונים את המכשירים ישירות מחברות הסלולר ומפסידים אלפי שקלים? שימו לב למשל למסע השכנועים שהפעילו עלינו בחברת פלאפון. זה דבר שיש לך אחריות יצרן. איפה שאת קונה? לכי תדעי מה, איפה אין לך במכשיר, איפה את קונה אותו. כל תקלה, כל בעיה, את באה למרכז, מתקנים לך את זה. הרבה מעדיפים באמת לקנות אצלנו שישנים טוב בלילה ואומרים יש לי לאן לקנות במידה וקורה לאייפון משהו. אבל המוקדנית לא ממש מדייקת. בחלק מהמקרים עדיין נשלם על התיקון למרות שקנינו את המכשיר בחברה. בשורה התחתונה האופציה הנוחה והפשוטה כביכול היא עדיין יקרה בהרבה. לא רק קנסות יציאה מחברות